két bemet már morbigas, más ami már a Márti emártik a mappalmém, az én itt a mappam lakszóval az. Korkol az jártszájtó, az ikaros, a sivimbechemes sanámi, az nekem lakszvec. Kidáig is korrez ez a ló, ott sanáv, az sanáv daimi ilkedet, a sivimbechemes sanámi, lanagó. דבר שני, מה שאני רוצה להגיד, לגבי מה שנעמי אמרה, המשפחה שלי, אבא ואמא ואחותי, ברחנו מבודפשט, אני נולדתי שם, גרתי שם, בגיל שלי מבויאן, אנחנו הגענו לניו יורק, וגם דוד ודודה שלי והבן שלהם הגיעו קצת לפנינו, קוראים להם הירשפלד, הירשפלד, יוז'ב, מינדי והבן ג'ורג'. עכשיו שני דברים לגבי זה. לגבי הירשפלד, יש להם סיפור קצת דומה למה שנעמי אמר, וזה גם היה, אני חושב, לא מעט גברים, זה הסיפור החיים שלהם, שהם בנו משפחה לפני השואה, ואז שהם שרדו, מצאו שאין להם משפחה, והתחתנו עוד פעם. אז זה גם קרה לבן דוד שלי, שמאוד אהבתי אותו, יוז'ב הירשפלד, היה לו אישה אירין קרימר ובן ג'ורג'. ואחרי שהוא התחתן עם אחותה של אמא שלי, מינדי, נולד להם בן וקראו לו ג'ורג', לזכר הג'ורג' הראשון. כל זה מאוד מרגש אותי. אז הירשפלדים הגיעו לניו יורק לפנינו, אנחנו היינו באיזשהו מחנה צבאי קודם כל, קמפ קילמר, שם הגיעו כל ה... אני חושב, ניו ג'רסי, קרוב לניו יורק, שם הגיעו ה... אנשים שברחו מהונגריה בזמן המרד. והגענו לניו יורק, היה סזר לנו קצת לשבוע, שבועיים מכיר בבית מלון, ואז היינו צריכים למצוא מקום לגור. אז הירשפלדים מצאו מקום לגור בברוקלין, במקום די נחמד, אם אתה מכיר את ברוקלין, על יד פרוספקט פארק. פארק יפה מאוד, ולא רחוק משם יש גן בוטני יפה מאוד, יש שם תחנת מטרו, שהולך לכל מיני מקומות פעימים, מקום אידיאלי, בפלטבוש. אז הם מצאו מקום בברוקלין, אבל איפה בברוקלין בפלטבוש? בבית של שנדו וזולטן הרמן, אוקיי? עכשיו, לא רק זה, אבל אני, יש לי בנות ונכדים, אז איך הם קשורים לזה? בבניין הזה נפגשתי עם אשתי, אוקיי? בבניין של הרמנים, אוקיי? אז כתוצאה מכך שהם הגיעו לניו יורק ועשו מה שהם עשו ובנו, אז יש לי משפחה, אוקיי? אז אני באמת אסיר טוב. זה כל מה שרציתי להגיד.